על כוס קפה מקוואת קש נשים נשים גישה באמצע יום יפה אני ניגש נשים נשים כאן מתפתחת איך לומר שיחה קלה נשים נשים חולפות ארבע דקות וכבר אני שאלה נשים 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 בבקשה תהיה מתוק תיתן לי טרמפ זה לא רחוק נשים נשים תגיש לי מים, תן לי אש, תלך עכשיו, תבוא בשש, נשים, נשים. אני רוצה צמידי אימפר ולצבא, אותו דבר, נשים, נשים. אני רוצה כלבלב צמוד, ואני רוצה, ואני אהבו. יש לי ידיד. יש לי ידיד אחד, קוראים אותו צ'ירי פופ, שהוא בשבילי הסמכות העליונה בכל מה שקשור לנשים. פרופסור לנשים. יש לו M.N. בנשים. ממש, ממש. הוא יודע בדיוק איך לגשת לאישה, איך לדבר אל אישה. הוא יודע תמיד איפה היא חזקה, איפה היא חלשה, מה היא אוהבת, איך היא מרגישה, למה היא משתוקקת. בקיצור, מה יש לדבר? אלוף בכל מה שנוגע לענייני נשים. אלוף, הצ'יריפופ הזה יכול להגיד לך על אישה ממרחק של 100 מטר בעיניים סגורות זאת, חבל על הזמן, כלם פאדי, תצא מזה מהר, לא יצא לה שום דבר, חבל על הזמן אני לא זז בלעדיו, לא עושה צעד בלי לקבל ממנו הדרכה הנה, לפני שבוע הזמין אותנו למסיבה בירושלים כבר בדרך אמר לי צ'יריפופ, תשמע טוב תשמע טוב, ירושלמיות, זה לא תל אביביות דרבלק, ירושלמיות, אם אתה רץ אחריהן, הן בורחות זה נשאר להם עוד מזמן המצור ירושלמיות, אסור להן לדעת שאתה רוצה אותן בכלל, אסור, שום דבר, שום תנועה, שום דבר, שום, בזירות, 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 דרבה, אני אומר לך בכל הרצינות, ירושלמיות, שחק אותה אדיש, שחק אותה שזה לא בראש שלך בכלל, שזה לא מעניין אותך, תהיה בארד, בארד, תהיה קול. הגענו לירושלים, באנו למסיבה, מה אגיד לכם, איזה מסיבה, איזה מסיבה, מה הלך שם, והיו יותר בחורות מבחורים, אני נשבע, מה זה, ורקדו, ושתו, ואכלו, אבל מה? שנינו בצד יושבים אדישים לאללה, הוא ברד, אני קול. לא עוברת שנייה, ניגשת אליי אחת, פצצה ירושלמית. אני דבר כזה לא ראיתי, מה אני אגיד לכם, צורה, פנים, איזה, כמו קבר רחל, דבר... מז, דבר יוצא מן הכלל וישר ניגשת אליי מתמרחת עלי, כולה עליי ולאוזן ולוחשת לי באוזן אתה רוצה את זה אצלך או אצלי? אני הייתי בטוח עד היום שירושלמיות זה עם זקן, עם קים, משהו מה זה? אבל מה, לא אמרתי כלום, שיחקתי אותה אדיש כמו שאמר לי צ'ירי פופ אמרתי לה, מה יש לך? מה הסיפור שלך? מה זה? אצלך? יאללה חפף, יזוי, מה הסיפור שלך? את רואה שאנחנו הרוב, הוא בארץ בן, מה יש לך? אנחנו לא צריכים לדעת, יאללה, תכנית, תזבט, אנחנו עם ראש של בירה, עכשיו מה יש לך? הלכה, והמסיבה, המסיבה, וכולם רוקדים, וכולם שרים, וכולם קופצים, וכולם מליזים, וזה וזה וזה, לא עוברות עוד כמה שניות, ניגשת עליי אחת, משהו, משהו, מה אני אגיד לכם, דוגמנית צמרת, אם לא דוגמנית צמרת קוסמטיקאית, משהו, ראית תכף, ראית תכף עליה. גם היא ישר לתוך האוזן ואומרת לי, אתה רוצה את זה במכונית או תוך כדי הליכה? אבל מה? שיחקתי אותה אדיש, אותו דבר, אמרתי לה, מה יש לך מכונית מהליכה מי הולך? אמרתי לך, חלפה, ויאללה, תזבי, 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 נעלבה, הלכה, באה אליי אחת, אמרה, you speak English? אמרתי לה, no speak, כי אני לא מדבר אנגלית, שירים, כן, אבל לדבר, לא מדבר, לא מדבר. אמרה לי, אתה רוצה את זה על הגריל או בתנור? אמרתי לה, תודה רבה, אני לא רעב. אמרה לי, אני לא מתכוונת לאוכל. אמרתי לה, גם אני לא. אז היא אמרה לי, fuck yourself. אז אמרתי לה, don't cry for me, Argentina. והמשכתי לשחק אותה אדיש. בסוף מה יצא? יצא שכל אחד יצא מהמסיבה עם בחורה והלך הביתה, וגם אני הלכתי הביתה עם צ'ירי פופ.
ושמלוטון המטוטון את הרצפה נשים נשים בבגד ים שהוא כגודל מניפה נשים נשים הן חלשות ונואשות ועבודות נשים נשים ומפילות אותי בכל המלכודות נשים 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 הן תופפות פה בכלילות הן אלופות הרכילות נשים נשים הן עטופות באצילות, הן נועפות ביעילות, נשים, נשים. הן מסנדל ועד טלטל ומסנטר עד אגודל, נשים, נשים. הן משמידות אותי אכן, תמיד עושות את זה בכן. שלשום הייתה לי פגישה עם מישהי בחיפה. אבל לפני שנסעתי, ניגשתי לצ'ירי פופ. אמרתי לו, מה אתה אומר? תשמע טוב, אמר לצ'ירי פופ. תשמע טוב? חיפאיות, זה לא ירושלמיות. חיפאיות אוהבות כוח, אוהבות עוצמה, כוח. זה בא להם מבתי הזיקוק, מכירי את הפרדה. לחיפאיות יש רספקט לגבר אם הוא אגרסיבי. חיפאיות רוצות להרגיש שאתה את גבר בבית. אם אתה רוצה להצליח אצל החיפאית, שחק אותה בכוח. כוח, מה אנחנו? נגיד, לא בוא, אל תהיה מערד, אל תהיה קול, אני שמעתי, עליתי על אופנוע 20 כוח סוס. תוך חצי שעה הייתי ליד הבית שלה בחיפה, נתתי מלמטה צעקה בכל הכוח, סטלה! היא הוציאה את הראש הקטן שלה מלמעלה מהקומה השמינית ואמרה לי יומי שבאת תעלה רצתי כמו משוגע בכל הכוח את כל המדרגות את הקומה השלישית הכנסתי בכוח בעיטה בדלת ונכנסתי אז היא אמרה לי יומי שבאת תשתה משהו הכנסתי אגרוף בכוח על השולחן וצעקתי לה בכל הכוח תני לגבר שלך גוד טיים מה גברת? ויעפתי כיסא בכל הכוח נתתי בעיטה לכיסא והוא עף דרך כל החלון אחר כך תפסתי אותה בכוח הפשטתי אותה בכל הכוח ועם כל הכוח שהיה לי נתתי זינוק אדירים למיטה בסוף היא עמדה ערומה ואמרה לי נו אתה בא אבל אחרי כל זה למי היה כוח יש רגילות ויש רעות ויש טובות נשים נשים הן רשומות אצלי בספר הכתובות נשים נשים הן ארוחות אצלי לפי האלפבית נשים נשים לכל אחת מהן יש משהו לתת נשים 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 בכל שעה אני מחליט שאין לה עסק שום תחליט נשים נשים אני מחליט להתנזר, וזה עוזר, וזה עוזר, נשים, נשים. עד שפתאום היא מופיעה, והיא כזאת יפהפייה, נשים, נשים. והיא זבת חלב ודבש, ומחדש, ומחדש.